קוראים לי שנל ואני רוצה להיות בריאה. שלום, אני אמא של שנל. שנל נולדה לפני 11 שנים עם מום בכליה, והכליה אחת לא מתפקדת בכלל והכליה השנייה מתפקדת גבולי. שנל ילדה מהממת ומקסימה וטובת לב, ואוהבת אנשים ואוהבת חברים וחברה. כיום ביום יום היא לומדת בבית ספר רגיל בכיתה רגילה עם סייעת צמודה. היא ילדה מקסימה וחרוצה וחכמה. שנל עוברת כל מיני טיפולים. אנחנו אמורים לנסוע עם שנל לארצות הברית לבוסטון לבית חולים, ואנחנו אוטוטו מתחילים דיאליזה ואנחנו לא רוצים להגיע לשם. אנחנו ממש ממש צריכים לטוס לבוסטון, כי בבוסטון יש את הרופאים הכי הכי טובים והכי מומחים לבעיה הספציפית שיש לשנל. אנחנו ממש ממש עושים את כל המאמצים ששנל תהיה בריאה כמו כולם, ואני ממש ממש אשמח שכולם יעזרו לנו. תודה רבה.